של נפש האדם, של עגנון, הראייה הפסיכולוגית שלו בסיפור הזה. הוא לא אוהב את המינוחים המגדירניים האלה, אתה יודע שהכל, ברגע שהגדרת אותו, כאילו הבנת אותו. אתה מבין שכאילו, זהו, אמרת את המילה, סובלימציה, ועכשיו להמשיך, אתה מבין? רגע, אני חושב לשמוע את ההשגות שלך על עגנון, אני קטונתי. לא דיבר על עגנון. השגות על פרס נובל, אבל הספרות עברית והתורה זה בעייתי, הוא דיבר על יתר פסיכולוגיזם. זה בימימה. בימימה, הוא נתקל ביתר פסיכולוגיזם. בימימה. אז ענה לו פה אלכס, שגם עגנון הוא קצת פסיכולוגיסטי. מה זה, הרבה. כן. וכל הספרות מתעסקת בנפש האדם, אז אנחנו לא גומרים. אתה רוצה, עגנות זה בעיה. מה הבעיה? תפרט, אל תתשאיר על טריבונה. אין לי אקשן. עגנון בעייתי בקיצור. אני אכתוב. אומר די. דבריך הם חשובים. ממש לא. בגלל שאתה חושב שהם לא, אז הם חשובים. טוב, סיגריה, תסתום לי את הפה. למה בעייתי, דני? טוב, אז שוב אנחנו פותחים שיעור שהחלק נקרא הקשר בין חלקים לבין ההכרה. כשמדובר על חלקים, מדובר גם על חלקי הנפש, מדובר גם על החלקים שניתנים כאן. הם נקראים חלקים בפני עצמם. חלקים, כל אחד מהם נוגע באיזשהו חלק אצל רוב האנשים, כן? כולם יודעים על מה מדובר בעצם, אף שבהתחלה בגלל השפה, אז יש לנו כאן מין איזשהו תחושת פער, בגלל שכל מיני מושגים כאלה לא מוכרים, כן? נכנסים לתמונה, אבל הם נכנסים בכדי דווקא להבהיר, לפשט ו... להנגיש דברים עמוקים שלא תמיד נמצאות מילים בשביל לתמצת, להגיד, למסור אותם הלאה. כל מיני רעיונות דקים שלפעמים במילה אחת בחומר הם מובנים. אולי נתחיל בסיפור כרגלנו. יכול להיות שזה ה... בלי סוכר. נתחיל בסיפור, אני לא יודע אם סיפרתי לכם, אה? סיפור תמיד עוד אחד. סיפור עוד אחד. פעמיים נתחיל לסיפור. שהייתי בקנדה פעם, בעיר, עיר שנקראת יוקון, שזה על גבול אלסקה, הייתה שם פסטיבל מספרים בינלאומי, ואני עומד שם בתור, באיזה חדר אוכל גדול, הכל צמחוני, טבעוני כזה וזה, ואני... תור ארוך, ואז אני לוקח לעצמי כוס מים ומברך על הכוס מים, פתאום אני שומע מאחורי קול עמוק כזה, מישהו אומר לי, גם ההורים שלי היו מברכים עדיין על המים. אני מסתובב, אני רואה אינדיאני, אולי בן 70, 80. והוא אומר לי, ההורים שלי היו מברכים על המים, היו מברכים על הכל. הוא אומר, על לחם, על אוכל, על כל, כל מאכל, כל דבר, כל זה, הייתה ברכה, ואני מדבר איתו, וזה. אז הוא אומר לי, אתה מברך גם כן על הכל, ואנחנו חולקים כל מיני... מנהגים, אינדיאנים מול יהודים. ואז הוא אומר לי, אתה לא מזמן נהיית, התייהדת כאילו, כן? אמרתי לו, זה נכון. התייהדתי לא מכבר. אז הוא אומר לי, תבוא אליי היום בלילה, יש לי באוהל הזה, אני מספר סיפור. לא ידעתי מי אני מדבר, מסתבר שזה הצ'יף של האזור. הוא, יש לו להקה אינדיאנית, עם מיני כלי נגינה אינדיאנים, והוא גם ראש הלהקה וגם מספר סיפורים, ודמות רוחנית מעניינת מאוד שפועלת באזור ליישוב כל מיני סכסוכים ועניינים, נציג אחרון כזה של דור הולך ונעלם. ואני מגיע באותו ערב, ואז הוא רואה אותי בקהל, הוא אומר לי, זה הסיפור הזה בשבילך. לא הגעתי בהתחלה, הגעתי קצת באיחור, שלא כרגלי, אבל הוא אומר לי, זה הסיפור שלך. ואז הוא אומר, תראו, כשאני הייתי ילד, היינו צדים רק למאכל.
כן, ועם הזמן נעשה קשה מאוד כלכלית, ואנחנו הגיע אלינו איזו שמועה שיש באוסטריה, באירופה, גברות שאוהבות פרוות של בונה. ככה ללכת לצאת בערב ככה מחוממות, ככה שמורות, פרווה יפה, רכה, אבל מה? הבעיה הייתה שלא צדנו מעולם בונה. אין לנו מסורת, כביכול, איך צדים בונה? מה, הוא חלקלק כזה חמקמק, תמיד רטוב, תמיד עסוק, יוצא ונכנס, בונה סחרים, עם ייצור שאף אחד לא צד אותו, ופתאום צריך לצוד אותו. אני זוכר שישבתי עם סבא שלי ואבא שלי ועוד כמה גברים מהשבט, ואנחנו מתבוננים בו. הסבא שלי אמר, בוא נתבונן בו, בוא נראה, נמצא דרך, נמצא את ה... הוא אומר, לקח איזה שבועיים, שלושה, עד שיום אחד סבא שלי אומר, תפסנו אותו. מה, לא הבנו כלום, מה תפסנו אותו? אמר, תשימו לב שהוא יוצא להביא איזה בול עץ, כן, בשביל לבנות את הסכר. שימו לב שהוא יוצא, יוצא איזה פס בעשב, ואז כשהוא חוזר, הוא חוזר בדיוק על הפס. שימו לב, תמיד הוא חוזר על זה, הוא חוזר תמיד על אותו פס שהוא יצא. והסתכלנו, באמת נכון. אני יושב, אני אומר, מה עכשיו? הוא אומר, תראו, אנחנו ניתן לו לצאת, ואז כשהוא יתרחק קצת, אנחנו נשים מלכודת על הדרך. בואו נראה איך הוא יתמודד עם זה. אני מרגיש שיש שם משהו. באמת שמנו, נתנו לו לצאת, אבא שלי הביא מלכודת, העמדנו אותה, פתחנו את הדלת, שאלנו אותו לשים משהו בפנים, הוא אומר, לא צריך לשים שום דבר. הוא ייכנס. עכשיו, הוא אומר, זו הייתה חוויה מאוד קשה, אומר, כילד, מה שאני ראיתי. הוא חוזר באמת עם איזה חתיכת עץ בפה, עם איזה בול עץ קטן, התקרב לשער, הסתכל ימין, השמאלה, הוא לא מצליח לסטות מדרכו. לא יכול, הוא לא מצליח. באמת שם, פתאום הוא פורץ בזעקת בכי, הוא אומר. כולם בחו, אבא שלי בחה, סבא שלי בחה. הבונה. הבונה מייבב מיילל. הרי נכנס למלכודת. כי הוא לא יכול לסתות. אומר, וככה מצאנו עוד דרך לתפוס אותו. אבל לא בגלל זה אני מספר לכם את הסיפור. מספר לכם את הסיפור שתבינו שזה בדיוק ההבדל בינינו לבין בונה. הוא מספר. כן. הוא אומר, זה הבדל שאדם יכול להשתנות, וגם אם יש לו דפוס כזה שהוא הולך רק ככה, גם ככה וחוזר. זאת כל העבודה שלנו, גמישות ויכולת להשתנות. הוא דיבר על האדם כמסוגל להשתנות. זה היה הנושא של השיחה שהוא נתן אז אחרי הסיפור. מסתכל עליי, ולא פגש אותו מעולם אחר כך, הוא לא הסביר לי למה זה שייך אליי. בדיוק למה הוא הזמין אותי לסיפור הזה, לא יודע. עד היום אני לא יודע. אני יודע שהתרגשתי מאוד מהסיפור. והסיפור ליווה אותי, כשאלתי את עצמי, לא הפסקתי לשאול את עצמי, למה לי? כי לכל אדם זה שייך, אולי ירגיש שאני רוצה להשתנות, אולי ירגיש שאני פתוח לשינוי, לא יודע. אמר לי, בוא תשמע, הסיפור שיחזק אותך בדרך הזאת. ושמעתי את הסיפור הזה, והוא התחבר לי מאוד ללימוד. אז כבר למדתי, ואנחנו הרי רוצים לשחרר דפוסים מיותרים, לשחרר עומס, לשחרר מיותר, לשחרר דפוסי התנהגות, שקודם כל את אלה שיש עליהם מחיר מאוד גבוה, והוא לא תמיד מובן לנו למה צריך לשלם את המחיר הזה. מה היה שם? אני חושב, עושה עם תוך חשבון נפש, מה היה שם כל כך הסתבך? איך קרה מה שקרה? ואיך מתמודדים עם זה, ואיך משתנים, איך אפשר להשתפר ולדייק כלפי מצבים, ולא להישאר כל הזמן על הקו הזה שהתרגלנו אליו, כן? שלפעמים זה מייאש מאוד, כי השינויים בתוך האדם הם שינויים קטנים, הדרגתיים, מתמשכים, זה לא דבר ש... יש לנו את החלום הזה לקום בבוקר אדם חדש, תגע, וזה לא ככה הולך. יש לנו פה
שיטה שהיא מטפטפת לאט לאט, שיטת הטפטוף, קיבוץ חצרים, שהתגלה כדרך אגב, התגלתה כשיטה גאונית, שהצליחה לגדל, אני הייתי בקיבוץ הזה, הצליחה לגדל הפרסקים בגודל כזה, הפרסקים מיוחדים לקומפוט, שאחר כך בבישול, טעימים ביותר, אתה יכול שם להשתכן מתחת לאיזה עץ, כמה ימים טובים, באמצע הנגב, באמצע המדבר, זה היה פלא. טעים וגדול. היו זמנים כאלה. רואים שאפשר לגדל דבר מאוד, פחות מים, אבל טפטוף קבוע, מתמשך, עקבי. אז הביאו שינוי ממש לא בצורה של הפרי, אבל בגודל שלו, בכמות המיץ שנכנסה אליו, עם פחות מים. אני מרגיש שהסוג לימוד שלנו כאן הוא גם כן כזה מין פחות מים, פחות דיבור, יותר דיוק ועם השפעה, מבלי להכביר מילים יותר מדי, כן? ואני מקווה ש... גם אתם תמצאו את החלק שלכם פה בתוך החלק הזה שאני היום אגע בו, שנקרא קשר בין חלקים לבין ההכרה. ההכרה צופה על הניתן. החלקים המזוהים דרך ההכרה נרשמים במבנה ברור בהבנה. היא אומרת, היא מדברת על תהליכי למידה, ומה קורה בעצם כשהכרה צופה על הניתן, כן? יש חלקים שמזוהים על ידי ההכרה, זאת אומרת שזה שייך אליי. ההכרה שלי מזהה שנוגעים פה במשהו שהוא, יש לו קשר אליי, והם נרשמים במבנה ברור בהבנה. זאת אומרת, ההבנה שלנו, רושמת את כל ה... מה זה נקרא? ההבנה שלנו רושמת את כל האינפורמציה שעוברת, כי הם מזוהים דרך ההכרה, המזהה את החלקים בסדר שניתנים ונמצאים. אחר כך, כשלומדים ומבינים מה הסדר המתאים לקיום והתחזקות, כוחה של המערכת שמתחדש חוזר אל מקומו. כמתפשט במערכת. בכל חלק נושא ציר כוחו. החוזר ממהות לא רק נלמדת, אלא חוזרת. והיא נמצאת למעשה. היא מדברת כאן שבעצם הלימוד הוא לא רק הפנמה של אינפורמציה מבחוץ, אלא התעוררות של דברים שאנחנו כבר יודעים, כן? בעצם נמצאים בנו, והחומר גורם היזכרות, התעוררות וגישה דרך החלק אל חוכמה ואל מודעות שכבר נמצאת בנו, כן? לכן זה גם מוכר הרבה פעמים. אחר כך שלומדים מבינים מה הסדר המתאים לקיום והתחזקות. זאת אומרת, במובן הזה שככל שההבנה צומחת וגדלה, אז נוצר איזה סדר חדש פנימי. איזה סדר שמאפשר שהוא לא, הוא לא, הוא לא בניגוד לחוקיות הקיום. כן? שזה דבר, זה מושג שלה, שמדבר על התקין, על הטוב. זה נקרא חוקיות הקיום, אני מבין את חוקיות הקיום. זאת אומרת, מה גורם שיהיה קיום ומה לא, ומה ההפך? הבנת חוקיות הקיום, דבר עמוק להבין אותו. זאת אומרת, אנחנו בלאו הכי, קיום, מה טוב לקיום שלך באמת? זה חוקיות הקיום. איזה חוקים אתה צריך לכבד בשביל שהקיום שלך יישמר? כן, הקיום ה... התקין שלך יישמר. כוחה של המערכת שמתחדש חוזר אל מקומו. זאת אומרת,
בגלל שיש תהליך כזה של, של סדר וניקוי של המיותר, בעצם הסדר הוא נוצר מעצמו, כי חלקים, ברגע שאתה מנקה חלקים של עומס, באופן של לא משתמש, פחות משתמש בהם פחות ופחות, והם מתנוונים. אז זה מאפשר, דווקא הניוון שלהם והצמצום שלהם, הוא מאפשר לחלק המהותי, שהוא היה לפני כן במערכת. הוא בעצם חוקיות המערכת. הוא המהות של המערכת. זה תקינות אינסופית. רק על ידי ניקוי והפסקה של שימוש בעומס, בתגובות אימפולסיביות ובתגובות לא באמת, אתה יודע, כמו הבונה, כן? אתה פשוט נתקל עוד פעם ועוד פעם, הבונה נתקל שם במשהו שהוא הוא, הוא, הוא הפך חוקיות הקיום. מלכודת. הוא נכנס את המלכודת הזאת עוד פעם. אז כל אחד יכול לשאול את עצמו באמת, אל איזה מלכודות אני נכנס שוב ושוב, אני לא מצליח. כן, לפענח את החידה הזאת. שאני עוד פעם ועוד פעם, בסדר, אז אני יודע על עצמי כל מיני דברים וזה, אבל עדיין אני לא קרוב מספיק למערכת להבין מה דוחף אותי שוב ושוב ללכת באותה דרך שכבר שילמתי עליה בעבר. ככל שהחלקים האלה נצפים, מזוהים, ואתה יודע עליהם, הם כבר מתנהגים אחרת בתוכך. ההתקרבות שלנו, עצם ההתקרבות של אדם לעצמו ולמקומות האלה, דווקא שאם הוא יודע להתקרב, אנחנו כאן לומדים גם, החומר, הלימוד נקרא התקרבות. אנחנו לומדים להתקרב. להתקרב למערכת בצורה שהיא לא תסגר בפנינו. שהיא תיתן לנו רשות כביכול, כי היא לא תסגר. הלב שלנו לא יסגר כלפי עצמנו. מדבר על הוויה? מדבר על מה? על דחייה עצמית? לא, הוויה. הוויה של האדם אתה מדבר? כן, על, כן, על כן. של... על הוויה של האדם, על החיים הפנימיים של האדם. באיזה אופן הוא יכול באמת להתחיל להסתובב כמו בבית שלו. כי יש פער נורא גדול. כי אנחנו לא באופן בסיסי מחונכים לא לקבל חלקים כאלה, והדרך לנקות היא רק דרך קבלה של זה. זאת אומרת, אני לא יכול לנקות כעסנות אם אני לא מסכים לראות את הכעס שלי. אני לא יכול. קודם כל לקבל את זה, שיש לי את החלק הזה. ולשבת על ידו בנוחיות, ולשבת על ידו לא כמו איזשהו קלגס. דיברתי על כעס כי זה נפוץ מאוד, אתה יודע, אבל יש כל מיני התנהגויות, וכל מיני נטיות, וכל מיני הסתבכויות. שברגע שאתה נמצא שם יש מבוגר נוכח, מישהו בוגר, מישהו הלומד נמצא נוכח בתוך הפנימיות של עצמו, ככל שהאווירה הזאת מתפשטת במערכת, היא מאפשרת ללומד לשבת יותר ויותר קרוב לעצמו. ולא מתוך כעס על עצמו ודחייה עצמית, הוא משתנה מעצם ההבנה שצומחת. כי המצב הקודם של דחייה עצמית לא מאפשר התבוננות, הוא מאפשר רק כאב. רוב הכאב, ככה ימים לפחות מלמדת, הוא כאב של דחייה עצמית, שאני לא יכול לקבל את עצמי במצבי כרגע. אני עם עצמי, הכי ברוגז בעולם אני עם עצמי. והדחייה העצמית הזאת מייצרת כאב, שהוא לא מאפשר בכלל שמיעה ונוכחות קרובה שלי לעצמי. אני רק רוצה לברוח משם, כי זה כואב. וזה מפחיד, וכל מיני כאלה. כי אני בא בעצם בראש כזה קבלני של לחסל את הבעיה אחת ולתמיד, זה לא יכול להיות ככה. אז נוצרת אווירה שלא מאפשרת באמת התבוננות בריאה, ושהיא בסופו של דבר אמורה לשחרר. התבוננות זה להסתכל בכדי להבין, בלי לשפוט. אני מסתכל כי אני מעניין אותי, כי אני מעניין את עצמי, כי מעניין אותי. ככל שאני מצליח להיות אובייקטיבי, אני לא יודע, אבל מתבונן, שבאמת המטרה שלי זה להבין את עצמי יותר טוב, וממה פחדתי, ממה ברחתי, וכו' וכו' וכו', זה מאחד אותי. מחזיר אותי לעצמי, מחזיר אותי לכוחות שלי.
אם יש שאלות, אני אשמח ל... הכל מובן או... שאלה כבסיס. אז קודם יש כאב, ואם אני לא מקבל את המקום הזה, אז זה כואב יותר? או זה שאני לא מקבל את המקום, אז זה כואב? כן, זה שלא מקבל את המקום, אז זה... אז זה כואב? כואב, זה דחייה עצמית, זה אתה כאילו מפנה עורף לעצמך. מעצים את הכאב. או, זה מעצים את הכאב, או זה המקור של הכאב? מה מעצים את הכאב? בעצם השהייה לידו? לא, היא השהייה, היא דחייה. זהו, אז אתה חושב שאתה עכשיו אתה תברח? אתה חושב שאתה... כאב של הראש. כאב של כאב לב, כאב לב. לא מקרנה. לא מקרנה. למרות שאולי יש כאלה שמצליחים עם התודעה הגבוהה להתנתק מכאב. ברור, ברור. יש, יש, יש. אנחנו מדברים... אבל השאלה שלי... למה אינדיאני פנה אליך? למה? תגיד לי בסברור, אבל למה, מה אמרת? למה הוא פנה אליך? אתה שואל אותי מה חשבתי לעצמי אחר כך, או אתה שואל, אני לא יודע, לא... ראה אותו מברך על המים. ראה אותי מברך על המים. מה הוא ראה? הוא גם ראה שאני... מה הוא היתרון בברכה הזאת? לדעתי הוא רוצה לדחוף אותי חזרה למסורת שלי. כי הוא נורא בעניין של להפיץ את המסורת האינדיאנית וזה, והוא... בעניין של... בעניין של שכל אחד יחזור לשורש שלו. יותר מזה, אני חושב, אמר, מהות הסיקור שלו הייתה של ללמוד את הדרך ולהיות בר אפשרות שינוי לדרך, שלא כמו אותו בונה. זאת אומרת, מסקנה מהסיפור, הסיפור האינדיאני זה, האדם יכול, יש את ההזדמנות לשאוף, זה יכול להיות לא בונה. לא ללכת על המלכודת למרות שהוא הולך בנתיב אחד. אני חושב שהוא רואה אותך מברך, הוא מבין שאתה יש לך כלי שינוי, כשאתה מברך על גולם. יכול להיות, יכול להיות. יש לך כלי שינוי, אתה כאילו מדבר על גולם, ובכל זאת, ואתה מבין בשינוי של זה, אתה מדבר על המים, אתה מעציג, זאת אומרת, הוא זיהה את הדבר הזה כזהה לזהות לסיפור שלו, לא כדי זה. אוקיי. אני חושב שכאילו, הוא ראה בך את היתרון, בזה שהוא אמר, אני חושב, ככה ההורים שלי עוד היו מברכים, עוד מברכים, אז מזה אני משתמע לי שהוא מצא זהות איתך עם יכולות של שינוי של תוואים שלא כמו הבונה, ואת זה רוצה אנשים לספר לך ולנו. אולי גם כמספר סיפורים, אמר לי, יש לי סיפור טוב שלך, כמספר סיפורים, תבוא בערב, בדיוק על מה שדיברנו כאן, כי אני לא זוכר את השיחה כולה, אתה יודע, הייתה שיחה. זה לא היה ארבע מילים כמו שאני כאן, אני לא זוכר, זה לפני 17 שנה, אני יודע, אתה יודע, משהו כזה. אני זוכר מי, אולי אוונגליסטים. מה? טוענים שהאינדיאנים, יש כאלה שטוענים שהאינדיאנים זה עשרת השבטים האבודים. יכול להיות. יש טענה כזאת, שהיא מפוקפקת, אבל... יש טענה כזאת. לא זוכר כרגע מי בדיוק. חוזר ממהות לא רק נלמדת, אלא חוזרת. המהות הזאת כבר נמצאת, כן? והיא נמצאת למעשה. באחת הפגישות הראשונות דיברנו על הסיפור הזה של הכוח שהקדוש ברוך הוא שם בתוך האדם, ואז מדובר על הסוד הזה, על האוצר הזה שנמצא מדי פעם זוכים לגעת בו, ולפעמים לא. לפני אל החלקים המיותרים שאינם משתייכים לחוקיות הקיום ולא לכוח הקיום ואיזונו ולא לצמיחת הקיום ולא להתחדשות שבקיום ולא למשתנה התמידי שבקיום. מהם החלקים ההפוכים שאינם מאזנים ואינם מחזקים? אלה הם חלקי העומס ששייכים לכל נפש. מיותר שנדבק, כמו שדיברנו בשיעורים הקודמים, לא יודע מי מכם היה, דיברנו על, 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 על עומס כאיזשהו חלק שנדבק על המנוע המקורי, והוא מתחזה לחלק מהמנוע, והכעס אומר לך, למשל, אתה לא יכול בלעדיי. לא, כעס זה כוח, הוא אומר לך. לא יהיה לך את הכעס הזה בעיניים, ולא יהיה לך את הכוחניות הזאת, ולא זה. איך אתה תצליח פה לפלס דרך בג'ונגל הזה? והוא אומר לך, זה טוב. ידעו שאתה כעסן, אתה חי כל רגע על סף התפרצות, אתה רק תרוויח. והוא מתחזה לחלק מהמנוע, הוא אומר לך, לא, אני לא, אני חלק מהמנוע המקורי. כשהוא לא,
ולא רק הוא מחזיק שם, מחזיקים שם כל מיני דברים שבעצם בסופו של דבר מכבידים על הנפש. הם בסתירה לחוקיות הקיום, הם לא מביאים אותך למקום יותר טוב בכלל. כפי שהם יכולים להיראות לפעמים, מוצדקים, אתה יודע מה, אני לא יחס עליו, אמר לי ככה, ההוא זה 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 זה, מה אני לא אגיד לו, אז מה אני לא יודע, זה, הוא רצה לרמוס אותי, אני ארמוס אותו, כל מיני, יש כל מיני טיעונים פנימיים, בבית דין הפנימי, שמנסים לדחוף אג'נדות, אג'נדות שמתנקשות עם חוקיות הקיום. כן? ו... החלקים ההפוכים האלה הם שלא מאזנים ולא מחזקים, אלה נקרים חלקי העומס ששייכים לכל נפש, אשר יכולה להיות מעט עמוסה או מאוד עמוסה. וכל החלקים, כשמופעל עליהם עומס, נמצאים רשומים מילדות. כל החלקים שמופעל עליהם עומס, נמצאים רשומים מילדות, ואינם משתתפים בחוקיות הקיום, אלא מחלישים אותו, אותה. אתה יודע לזהות החלקים האלו? כל אחד יש לו חלקים כאלה, אצלו. אתה יכול, אפשר לזהות? דיברתי על כעס למשל, שהוא דוגמה, דוגמה של כוח הרסני ביותר, שאם אתה לא מטפל בו, אתה לא קנן בתוכך, הוא הולך ומתחזק ותופס, בסך יכול להגיע למצב שהוא כבר מין פצצה מהלכת, מתקתקת. יודעים במקרים, אבל עדיין, אתה יודע, הוא יכול באמת לשבש חיים של בן אדם, לגרום לו לעשות דברים שהוא, אתה יודע, מצטער עליהם ברמות על. כעס, כעס. להרוס... כעס זה רגע שהוא מרגש כל הזמן, כעס. יש חלקים אחרים שאתה לא יודע מה הם, שאתה לא... לא, אני מדבר על כעס, כי זה מורגש, כי קל לדבר על זה. אז תגיד אתה איזה חלק אתה מדבר, למשל. לא יודע, אבל אני... ומה זה מתחבר לך? קינה, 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 קינה. רחמים עצמיים וכאלה. קינה, רחמים עצמיים. כל המקומות האלה, כשהם יוצאים... שינוי האופי. מה? שינוי האופי. לא רגש, אופי. מה אתה... שינוי האופי, אם אתה רוצה לעשות איזשהו שינוי, כמו שאתה אומר. ואתה בן אדם עקבי, אז אתה משנה גם את האופי שלך. אתה יכול לזהות את זה איפשהו? כלומר, אתה יכול לזהות את זה? אתה יכול לזהות מקומות שהשתנית בחיים? שאתה לא כבר כמו כשאתה בן 18? תיקון מידות? אם היה בא לך הבעיה הזאת בגיל 22, והיא תבוא לך היום, אין פער, אין הבדל? בהתמודדות. בהתמודדות? בוודאי שיש. כן, אנחנו צוברים פה קילומטראז' מסוים. כן, כן. ומדייקים את עצמנו, אתה אומר, טוב, אז אני עכשיו כועס, אז מה, אני עכשיו יהרוס את כל האווירה בבית? עכשיו מה? עכשיו אני פה אצטחסך עם כולם, כי אני כועס, כי הם לא חושבים כמוני. אני מדבר, אני רוצה להוריד את זה ממש לאדמה. לא להיכנס, אתה יודע, אחר כך אפשר להעמיק וזה כל אחד, אבל עדיין הבן אדם בא עם עצמו חשבון על כל התנהגות שהיא לא משתייכת לחוקיות הקיום. כי זה, תמיד, אני נוגע פה בשורש, חוקיות הקיום זה כל מה שמאפשר קיום. חברתי, אנושי, משפחתי, אישי, כן? כי המרחק שלנו מעצמנו יכול לשתק אותנו מרוב הזנחה עצמית. ולא שוטטתי באזורים הפנימיים האלה שנים. זה בכלל מפחיד. כשבעצם המטרה היא להרגיע את כל האזור, אתה יודע, להרגיע כל מיני פרברים מדממים של הנפש. אתה יודע, שהוזנחו, שלא הגענו לשם, שלא זה, ועדיין סובלים מהם. והיכולת לשהות קרוב הוא נלמד. לשהות קרוב לזה, להיות עם זה, אתה יודע, באהבה עם עצמך, כמו החבר הכי טוב. אם חבר שלך היה קורא לו את כל זה, שים לב שהרבה פעמים כמה דברים טובים יכולת להגיד לו על עצמו, אבל על עצמך אתה כמו אילם. כן? על עצמך אין לך את התמיכה הזאת, הרבה פעמים. אני לא אומר לכל אחד ובאותה מידה, אבל כל אחד... יודע כמה תמיכה עצמית יש לו כשהוא מפשל, או שהוא נכשל, או שהוא פוחד. כמה יש לו מבוגר פנימי או לומד, בוגר, שיכול להחזיר את הדברים לפרופורציה. ככל שקרוב יותר, אז הדברים נגישים יותר, אני הרבה יותר מהר מזהה מה קורה, הרבה יותר מהר יכול גם לנקות אחריי. גם אני לא מתייחס לבעיות כאל טרגדיה. בעיות זה החיים.
וקשיים וכאב, זה החיים, זה לא אמור להיות אחרת. זה בסדר, זה נורמלי לגמרי. הכל הזה, אני לא נורמלי, אם אני חושב ככה, אני מקנה, אז אני, זה לא נורמלי. או, אתה יודע, כל מיני דה-לגיטימציה לכל מיני רגשות שנבראתי איתם ממש, כן? שכשהם במידתם, הם טובים. כן, אם אני יכול לגייס את הכעס שלי לתחרות ריצה, זה מצוין. או לציור, או לא יודע, כן? ליצירה, או לעשות סובלימציה של דברים. כן, מצוין. אבל אתה רואה שהדברים האלה הם נלמדים, ששאנשים יהפכו ויתמירו כוחות פנימיים שלהם, ומי שמתמודד עם כעס, אז זו עוצמה עצומה, כן? שיכולה להפוך להיות משאב גז, משאב אנרגיה עצום, כן? אם הוא לא בדרך שורף אותך ושורף סביבך, אתה יודע, אז... אז הוא יכול להיות, מבחינה גולמית, הוא גז גולמי. אלה הם החלקים ההפוכים שאינם מאזנים ומחזקים, ואינם מחזקים. אלה חלקי העומס ששייכים לכל נפש, אשר יכולה להיות מעט עמוסה או מאוד עמוסה. וכל החלקים, כשמופעל עליהם עומס, נמצאים רשומים מילדות, ואינם משתתפים בחוקיות הקיום, אלא מחלישים אותה. כמה מהם, פה אני נותן דוגמה, כמה מהם, היא אומרת, חסימה בפני השני. ככה, היא קצת עולה חדשה לפעמים, אז יש לה משפטים כאלה. חסימה, כמה מהם חסימה בפני השני, לא, דווקא משפט תקין. כמה מהם חסימה בפני השני. למה היא מתכוונת כאן, מישהו מעלה בדעתו? חוסם את עצמך בפני האחר? לא, ההפך, חוסם אותו. כן. חוסם אותו? כן. אתה חוסם אותו שהוא לא יתקרב אליך? חסימה של זולת, חסימה של זולת של האנרגיה שלו. לא, אתה רואה איפה הם... הנה ככה, כמה מהם חסימה בפני השני? מה, כמה מהם? אני חושב שהיא אומרת שהם יכולים להיות חסומים אחד את השני. לא, פה מדובר על חסימה בפני השני. בזולתך. חסימת הזולת. לא, חסימת הזולת. יש כל כך הרבה חלקים כאלה משבשים, וכל כך, וכשאני לא מתמודד, נכון, אחד חוסם את השני בכלל בהתמודדות, אם אני לא מבודד, מפריד, יושב, חושב, מודה. אני מסכים איתך שלא, לא, זה מעניין שחסימה גוררת חסימה נגדית, זה ודאי יכול לקרות. התמודדות זה, הוא חוסם את דני, רגע, בוא, כל דבר בעיתו, יכול להיות ש... לא הפריע לי האירוע הזה מהאירוע הזה, כי כל האירועים האלה הם מורים שלנו בסך הכל. דון חואן אמר, כל האויבים שלך הם בני בריתך. הם כאן לטובתך. מה שתעשה עם זה, אתה תדע, אבל הם פה, הם בני בריתך. איך עושים עם זה? איך עושים? אבל הם שרתים שלך. איך משתמשים בזה, נכון? זה הדיוק. זה דיוק בדברים. יש אנשים שמהם אתה צריך ללמוד מה לא להיות. יש גם דבר כזה. היית איתו זמן מה? אמרת, ברוך השם, אני למדתי מה לא להיות, איך זה נראה מהצד, נורא, לא רוצה להיות ככה. כן, בסדר, ודאי. חסימה זה כמו הפחתת כוחו של הזולת, חוסר יחס רציני, פסיב אגרסיב. חסימה אקטיבית? כל מיני יש. יש פסיב אגרסיב גם. כל מיני, אני לא אוהב לנפח את העומס, איזה סוגי התנהגות אפשר להידרדר. כן, זה דברים עדינים. לא, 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 בדיוק, אז כולם מבינים. בקיצור, היא מדברת כאן על הנחסם, עכשיו, כמה הם חסימה לפני השני, תראו מה היא אומרת פה. הנחסם נראה כביכול מנוצח. ולחוסם יש באופן זמני יתרון, במרכאות כפולות לכאורה, יתרון של התחזקות. כן? בעצם זו מלחמה, מין מלחמה אנרגטית כזאת. מי הצודק, מי החכם, מי המרכזי, מי ה... וכו' וכו' וכו'. שאנחנו מדברים על מצב של, שהעומס חוגג, והבן אדם בכלל לא יודע שכרגע הוא נמצא באיזה מלחמה אפילו, הוא אפילו לא יודע, הוא מלחמה לא רוצה מעניינר, בכלל לא. הוא אפילו לא קולט שהוא עסוק רוב הזמן בלפחד מזולת. בלפחד שמישהו יגיד משהו ש...
יקטין אותו או יוציא אותו לא כמו שהוא קבע מראש שהוא צריך להיות. ואולי נשמע לנו בגילנו קצת כמו גן ילדים, אבל זה לא פשוט בכלל. יש כל מיני כוחות במקומות עבודה, מול הילדים, מול זה, מול האישה, יש כל מיני התדיינויות שהן יכולות להיכנס לחסימה, חסימה הדדית או חסימה שמישהו הצליח להשתיק מישהו, לשתק אותו, לסתום לו את הפה, מה שנקרא, כן? והתוצאה שמתקבלת, האשלייתית, היא שאתה כאילו התחזקת. אתה מרגיש אשליה של התחזקות, וזה אשליה, באמת לא. החלשת אותו ואת עצמך, כי זה חוזר אליך, הזיוף חוזר. וזה לא התחזקות בכלל אמיתית, ההפך. עוד פעם אני אגיד, הנחסם נראה כביכול מנוצח. מדובר על תקשורת בין אישית פה, מדוברת על א' ב' שתקשורת בין אישית. הנחסם נראה כביכול מנוצח, ולחוסם יש באופן זמני יתרון לכאורה של התחזקות. כשבודקים את החלקים יודעים שאינם מתחזקים באמת כלל. זאת אומרת, החלק הזה צריך לחזק, לא מתחזק בכלל. דווקא אתה יוצא מזה בסוף די מותש מהמלחמה הזאת, וגם מזה שחסמת זולת. יש לנו מערכת משפט רגישה, מה שנקרא מצפון. כל זיוף מוסרי גם, וכל כן, נרשם שם, ואתה ממשיך לשאת אותו אם נהגת שלא כראוי. אבל דברים כאלה זה סוג של הגנות. נכון. או תועלות. יתר. זה מבצר כזה, שהבן אדם יושב ואתה רואה אותו מוריד, כאילו, מחליש, לא יודע לכבד את השכל, אין לו כבוד למחשבה של הזולת. ויכול להיות שהוא הפעיל איזשהו מנגנון הגנה. כן, כי זה מאיים עליו, מכל מיני סיבות, האמירה הזאת, או האנרגיה של הזולת. אתה נכנס אדם לחדר, והאנרגיה שלו, היא עושה לך משהו, לא יודע, כל אחד משליך עליו כנראה משהו, איזה מזכיר לו מישהו, לא ניכנס לסיבות, אבל יש דבר כזה. ומתחילה להיווצר איזו דינמיקה של דחייה הדדית, וכן, יש מלחמה בלי שהם מודים בה, או מרגישים, יש כאן אנשים שאפילו לא מרגישים שיש כאן מלחמה עכשיו, כן? יכול להיות שזה ויכוח אינסופי שלא נגמר בין הנפש הבהמית של שני אנשים, כן? אסטרטגיה. שהיא רק רוצה לנצח, אתה מבין, רוצה להביס אותו, אני סתם לו את הפה, הוא סתם לי את הפה, הוא כל מיני חשבונות והתנהלויות שהרבה פעמים הם מחוץ להכרה של האדם. אנחנו, זה נקרא חשיבה הכרתית, אנחנו מתחילים להיות הכרתיים, מסתכלים בתמימות ובאהבה, בקנאה שלנו, אפילו בשנאה שלנו, לא בשביל להתקע שם, ההפך. בוא שחרר את הסוד הזה, לפחות ביני לבין עצמי, כן, ונחיה את זה כנברא, שהוא נברא ככה. עכשיו הוא יכול לעשות עבודה, אבל קודם כל הוא מקבל בצורה ידידותית את המצב שלו ואת המקום שלו. כי העודף המוטיבציה הזה להחריט את אני, אצלי אין דבר כזה, אני, כן, קורא את הענף הזה שנקרא קינה, אני קורא את המבצעים האלה של פאדסטוקס כאלה, אתה יודע, זה לא הנפש, ההפך, היא נסגרת והיא מתקשחת והיא הופכת למבצר. וכבר אי אפשר לדבר עם עצמך אפילו על הדברים האמיתיים שקורים לך פה. אתה חי כאילו. ומסתבר שגם אי אפשר להשתפר ככה, מלדחות את עצמך, מלחוס על עצמך, מכל הזמן לדון את עצמך לכף חובה ובחומרה. האנושיות הזאת שנבנית כלפי עצמי, היא אחר כך מאפשרת את כל האנושיות הזאת וכל הטוב שיכול לצאת כלפי זולת.
כלפי כל אחד. חס ושלום להפך. כאילו אתה, זה קריטי שאנחנו נהיה, שנרגיש טוב בשביל שנוכל להיות טובים. אבל לפי מה שאתה אומר, זה הפוך. קודם כל אתה צריך לכבד את השני, רק אז אתה יכול להרגיש כמה... לא אמרתי את זה. לא, רגע. אני הבנתי ממך, אם אתה חוסם מישהו, אז אתה בעצם מוסיף לעצמך זיופים. כשאתה חוסם מישהו. כשאתה חוסם מישהו. זה לא פעילות מהותית, זה לא פעילות, זה פעילות של העומס, אותה חסימה. זה לא מה שאני באמת אוהב לעשות. אני לא רוצה את זה, אתה מבין? אבל אני נדחף לשם כמו הבונה. לא, ודאי. מלכודת, אני נכנס פנימה. עבודה בפנים, אתה צריך לעשות עבודה בפנים כדי להבין מה גורם לך לחסום את השני. נכון? להתבונן, זה מה זה עבודה? מה זה עבודה? העבודה הזאת זה להבין, זה להתבונן, זה להיות שם. להיות שם נוכח בתוך הפנימיות שלך. בהתחלה לאפשר לזה? לא רק זה, עצם הנוכחות שלך, זה כמו מבוגר שנמצא בחדר מלא ילדים, זה התנהגות אחרת. אם אבא יושב אפילו בספה, כן? וזה אחרת, כשאבא יש נוכחות של מבוגר. הכל נהיה הרבה יותר מסודר ויש גבולות הרבה יותר ברורים. בעצם הישיבה שלך שם, אפילו שאתה אבא מכיל והכל, זה משהו אחר שהילדים לבד בסלון, מה שהאבא נמצא שם איתם. ככה גם אני מביא דוגמאות פשוטות כאלה, בכדי שנוכל... אז היית שם? אז אתה היית שם וזהו, פה זהו, אתה היית שם, הילדים מסתדרים בסדר המהותי שכבר נמצא. ככל שהנוכחות שלך, נוכחות הלומד, הולכת ומתחזקת, הוא נמצא שם בתדר הנכון. מה זאת אומרת? יש גבולות, אבל אני אוהב אתכם. סתם, אני אומר את זה כ... יש גבולות, אבל אני לא פחות מה... כשאני שומר על הגבולות, אני אוהב אתכם. אני נמצא פה, אכפת לי מכל מה שקורה איתכם. אני נמצא כאן כדמות אוהבת, קודם כל, ואחר כך אני גם, אם מישהו מרביץ למישהו, אז אני אבקש להירגע או דברים כאלה. וגם... אני רוצה להגיד לך פעם... מישהו אמר לי שבעולם הקואצ'ינג יש משהו שנקרא צליפת השוט. אין לנו בכלל הכרה, אם אמא אומרת, כמה דחייה עצמית ופער ודחייה עצמית יש בתוך הנפש. כמה רוב הכאב זה אנחנו גורמים לעצמנו. בכלל זה לא בני אדם אחרים, זה הפרשנויות שלנו, זה דחייה עצמית, זה רדיפה עצמית. אבל יש גם לזרעים האלה שלנו, זה השדה שלנו, יש גם חלק מהזרים שזורים אותם בחוץ, ילד קטן, אם אתה לא מקבל חום, מגע, וזה... היא מדברת פה בדיוק, דיברה, אמרה שהם רשומים מילדות. מה שחסר לך מתבטא בכל מיני סיפורים, אתם כבר... לא, אנחנו כולם, תשמע... חסכים, בעת הנכונה של דבר פעוט קטן, אבל מדויק שמה הוא... אבל זה... חסכים זה כמו אטום, זה כמו ניוטרון, אי אפשר לראות את זה, מה זה חסכים? יש משפחות שאתה רואה שקיבלו כאילו כביכול את הכל. אין, בן אדם גם נחסר, אתה פה. את הרישים או שאתה לא יודע, למה משאיר, מה החסך השאיר, איזה חלל, איזה צמא, איזה רעב למשהו אחר הוא פתר. תראה, אסי דיין מספר שבגיל 13 הוא הראה לאבא שלו ספר שירים, שירים שהתפרסמו בדבר, דבר אחר, כאילו... הוא זרק ואמר לו קשקוש. עכשיו, הקשקוש הזה שהוא זרק לו, זה שרט אותו... הוא מודד זה. עד לפני שהוא נפטר, זה עוד היה לו כואב. הקשקוש הזה. אבל הוא כתב. הוא קיבל פרסים. אתה רואה שהוא כתב? הוא היה אומן. אבל זה לא חיסה לו בפחחות את השריטה. מאז, בגיל 13. כן. אז אנחנו ממש לא בקטע של לחפש את האשמה בהורים שלנו. אנחנו שואלים את עצמנו עכשיו, כאן, כל אחד עם הקילומטרה שלו, עם התאונות שהוא עבר, איך אפשר לחזור ולשחרר מהמכונים, מהרכב הזה, משקלים מיותרים. שהרכב הזה... לא אמור לסחוב, כבר אין לו כוח לסחוב את זה. רגע, אני רוצה לחזור לשאלה ששאלתי פה. אתה נמצא באינטראקציה עם מישהו, ואתה מרגיש שאתה חוסם אותו. כן. ואז אתה מתבונן, נמצא, עושה את מה שצריך כדי לא לחסום. בסדר? רק אז אתה יכול להגיע אל עצמך. אם הוא לא היה שם, אתה לא היית יודע שיש לך את המחסומים האלה. לא רק בגלל, לא, זה לא רק... שרק שלך.
זה, כן, כן, הוא עזר לך לראות. הוא בן ברית שלך. כן, לבד לא היית יכול להגיע לזה. תשמע, אתה צריך, כן, כן, נכון, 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 אני מסכים איתך שהזולת הוא בעצם מראה, הוא מאפשר לנו להתקדם ולראות את עצמנו, אבל אנחנו לא עוסקים בלימוד הזה בזולת, לעומת זאת. נכון שהזולת, ולא רק הזולת כבן אדם, אלא כל מקרה שקרה לי בחיים הוא בעצם מורה שלי, כמו שאמר... אבל לא, אבל הפרשת קטנטני, פרשת השבוע, אקטואלי בדיוק. כן, כי תגיד, תגיד. כי תראה חמור שונחה, רובץ תחת נשאו, עזוב תעזוב עמו. וחדלת מעזוב, לא, עזוב תעזוב עמו. למה עזוב, עזוב, חדלת, עזוב, עזוב, תעזוב, למה תעזור לו, תעזור, תעזור לו, למה המילה עזוב? אז גם בארמית, בפירוש בארמית, תעזוב דליבה, מה שיש לך בלב. אם תניח למה שבלבך... תעזוב את זה. תעזוב את זה, אז לא רק שאתה עזבת את זה, העזוב תעזוב, התעזוב השני זה עליו, זה, לכן כתבו אמו, לא איתו, אמו זה כבר נהייתם באותו כוונה, באותו הדרך. אני ואתה הולכים לשם, אתה הולך איתי, בסדר. הכיוון, הגיאוגרפיה, אבל הלב לא, משמעות, אני אמך הולך לשם, גם הלב, גם הרגליים, הכל, אז עזוב, עזוב אתה. הוא יעזוב את השנאה, היא לא... השנאה זה איזושהי תולדה של אחת המידות שנולדות ממשהו, הן לא באות לעולם. השנאה זה גם בשן, בשן אתה מחזיק, שן, שן, שנאה זה המילה השן. בשיניים אתה מחזיק, אתה שונא את זה, הכעס הזה הוא בשיניים. תעזוב, הוא יעזוב, אז שניכם עזבתם. אז אפשר להמשיך את המצווה של החמור בכלל. אנחנו באנו לעזור לחמור, אבל לא הצלחנו לקיים את המצווה הזאת, בכלל אנחנו כל אחד דוחס בשיניים שלו. תעזוב ראשון. כמצווה, הוא גם יעזוב. אז ביחד, אז אני אעזב לתוך זה ולתוך היום. הלימוד מביא אותה... לעזוב הזה מבטיח שגם הוא יעזוב? לא, זהו, זה מה שאני אגיד בדיוק, שגם אם הוא לא יעזוב, כלומד אתה תעזוב, אתה תעזוב. אם עזבת, זה כבר לא מחזיק מים. הוא יכול להיות... זה כבר לא משנה מה אתה תשיבי, אבל עמוד רע, עזבת, אתה אומר לך שגם תהיה עזיבה אצלו, וזה עמכם, זה ביחד, אם תהיו ביחד. יפה. ובערמים, תעזוב בדליבה, מה שאתה אוכל בלב, למה הוא כתוב לי באישה. יפה. יש כמובן סוג אחר של אומץ שיש לאדם. פעם הרב חיים חלבן אמר, מה זה עמל וטורח? יש עמל. ומה זה עמל וטורח? עמל זה, עמל זה דברים שאתה צריך לעשות. התורח זה כל הזמן אומר, וואי וואי וואי, מה אני צריך לעשות? יש לי את זה ויש לי את ההוא, ואני מחר צריך ללכת לשם, ואני חושב אותו כל הזמן. זה התורך. זה התורך, שזה מיותר לגמרי. סביב הדבר, זה המיותר הזה. סביב הדבר. בדיוק. אנחנו נורא מתעסקים ב... אולי בניתוח של מה שהיה אתמול, ולמה עשיתי ככה ולא עשיתי ככה. עוד דמיונות על מה יקרה או מה יהיה. או מה יהיה. כן. ואני צריך לעשות את זה ואת זה ואת זה ואת זה. וגם אומר גם שלפעמים אנחנו גם אומרים את זה. זאת אומרת, אתה בא ואתה אומר, בבית, כן? אשתך, וואלה, מחר אני צריך זה, ואילו מחכם, וצריך לתקן את הברז, וצריך לקנות את זה, ואין לנו את זה, ושבים שניכם, וואי וואי, מה צריך? צריך, צריך, צריך. אני אומר, שאז, כשאתה אומר את הדבר, נגיד, אתה אומר, מחר אני צריך ללכת לזה ולקנות את זה וזה. אתה יוצר, הוא קורא לזה בשפה שלו, אתה בורא מלאך. אתה בורא מלאך, הוא אומר. אתה יוצר אנרגיה כזו, במילים שלך, עכשיו הוא אומר, המלאך הזה עכשיו מסכן, עומד ככה עם הכנפיים, תקוע, מחכה שתעשה את מה שאמרת. כל זמן שאתה לא עשית, הוא לא משוחרר. ברגע שאתה עושה את הדבר, אתה משחרר. איך הוא מורגש בנפש, המלאך הזה התקוע? זה הסבל. חבילות דמעיקים, שהוא שווה, עזן המשפחים. זה חבילות, העריק, החבילות שמעיקות עליך. אתה לא מבין מה... מה זה בכלל? אתה מוקף מועקה, זה ככה הרב חיים אמר, אתה לא מבין מאיפה זה בא, וזה בא רק מזה שאתה כל הזמן אמרת, אני אעשה ככה וככה. ולא עשית. ולא עשית, ואז אתה מוקף במלאכים כאלה בעצם. אוי בבואי. אתה קושר את עצמך כל הזמן. כן.
כן, ככה מה לא? כן. תוכנית רדיו כאילו? הוא היה, אמרה לו את זה, הוא היה מכניס את זה מדי פעם לתוכנית שלו. את הקטע הזה? אולי אתה שמת לב, דודי, אבל החיים כבר התחילו. זה גדול, אתה יודע, אנחנו באמת לא שמים לב כבר. נדמה לנו בקרוב, הסרט בקרוב, אבל כבר איפה אתה כבר... בתוכנית של דורי זה אי... אתה בעיצומו של הסרט. דורי, אתה תסמך. עכשיו לא. לא, זה חולה לברכה, היא כבר אוהב איתנו. מזמן. אז מי זה איתו עכשיו? עכשיו הוא גם מחכה אותה לדעתי. הוא מפוגל. זה מזכיר אותה, כן. הוא מחכה אותה. איזה מצחיק זה. כן, התחיל. כמה מהם חזימה בפני השני? היא מתארת פה סוג של עומס מסוים, נותן דוגמה כדי שאנחנו נתחבר יותר. הנחסם נראה כביכול מנוצח, כבר אמרתי, ולחוסם יש באותו זמן יתרון לכאורה של התחזקות. כשבודקים את החלקים יודעים שאינם מתחזקים באמת כלל, אלא פועלים כדי להשיג חלק זה או אחר. פועלים בכדי להשיג חלק זה או אחר. זאת אומרת, זה משהו שהנפש רגילה להשיג על ידי אותה התנהגות, על ידי אותה חסימה, היא רוצה להשיג משהו. יתרון, שליטה, עניינים. כאשר מנקים, משתחררים מאותם חלקים מיותרים. בשחרורם אינו משאיר מקום ריק. מקומם נתפס על ידי החלקים הדחוקים. החיוניים לקיום, כי עד עכשיו העומס מה גרם? שהחלקים המהותיים, שהם באמת המערכת, הם יהיו מקובצים וצפופים ולא יהיו על מקומם, כן? יהיו דחוקים הצידה. שהם החיוניים לקיום, והם חוזרים למקומם הטבעי, ברגע שהם נקים, אז אנחנו לא עוסקים בלהחזיר אותם, כי הם, אם מנקים מיותר, באופן של זיהוי, התבוננות והתקרבות, כביכול אפשר להגיד שהמיותר לאט לאט הוא, לא אגיד מתעייד, אבל הוא נושר. הוא נושר מהמערכת. פעם היא אמרה אפילו, ההכרה גם מביאה איזה סוג, כהתקרבות של אדם אל עצמו, מביא חום פנימי שהוא ממיס את העומס. כי הקור הפנימי ומה שנקרא אך זר, מה זה אך זר? זה אך זר. אתה זר לעצמך, זר לזה מנוכר. כן? החום הזה שיוצר את ההתקרבות, הוא מפשיר את הכל, וגם העומס כביכול כמו הופך לנוזל ומטפטף ממך החוצה ומתנקה החוצה. כי אנחנו רואים שכל המערכת, גם הגופנית שלנו, מתנהגת ככה. בנדיים, הוא מוצם, אין לך מושג, כן? זאת אומרת, אני מדבר על צם, אני אומר, הימנעות מהתנהגות מסוימת, כן? מאכילה. יש תהליכי ניקוי מיידיים שהגוף מתחיל לנקות כל מיני מקום, ככה גם הנפש. הנפש בלאו הכי עסוקה בטיפול ובניקוי, דרך שינה, דרך אגב, דרך חלומות. יש כל הזמן ניסיונות של הנפש העמוסה לאזן את עצמה מחדש. זה האופי שלה, הבריאה היא מאוד בריאה. במהותה. אנחנו תמיד נמצאים בתוך מערכת שכל הזמן גם מטפלת בנו מבפנים. אפילו הרגשה של מה שנקרא מחלה באנגלית זה disease, this is, אי נוחות הזאת שמכריחה אותך לשכב, זה הגוף אומר, אני צריך אותו שוכב ולא מבזבז אנרגיה על שום דבר, ככה רק ככה אני יכול לטפל, הגוף יוכל לטפל בחיידקים. אז הוא שם אותך במין מצב שאתה לא תפריע. כל המערכת יש לה אינטליגנציה אינסופית להביא אותך להחלמה. כאן אנחנו מנסים לשבור קצת את קו הזמן ולצרף כמה תוספי מזון מאוד אמיתיים. אנחנו נמצאים בתקופה שבה אנשים מעט מאוד מבלים בחברת עצמם, מופנים החוצה מאוד מאוד. אדם תמיד מופנה קצת החוצה, אבל היום אנחנו מאוד מאוד מופנים החוצה, כמעט אין לנו זמן לעצמנו. וזה יוצר פער עצום, אנשים בכלל, כאילו, אתה יודע, מנותקים מעצמם מאוד. רגע. מה? אבל כל הסלפי בלפי. כן, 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 זה... עוקפים בי, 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 מי? כביכול, בצד חיצוני אבל. זה לא בדיוק. בצד החיצוני. זה בכימול, זה דימוי כזה, זה לא באמת בעצמך. זה מיותר כזה, זה לא... זה לא בעצמך. אתה אבל אומר שהחלקים הרעים נושרים מעצמם?
כן, הם נושרים ברגע שהם, יש קרבה. יש קרבה, יש ככל שיש קרבה. למשל שאמרת, שם במערכת החיסונית יש שם מעשה אגרסיבי מצד כדורות הלבנות, שהן באות למקום והן טורפות את זה. אז אתה רואה שאגרסיביות היא... זה לא, כדורות לבנות אי אפשר להכנס להם אגרסיביות, זה התפקיד שלהם. הם תוקפים. כל החיידקים. אתה מלא חיידקים. לא, אז אני רוצה לשאול, אתה מלא חיידקים, אתה מלא, יש, אתה אבל לא אמור להתנהג כלפי עצמך כמו כדורית לבנה. אתה מבין, לטרוף את עצמך לדעת זה ודאי לא. אולי לטרוף חלקים רעים. אז איך, מה הדרך? כן, מה הדרך? התקרבות. כמו שאתה לא יכול... לא, אבל אם זה חלקים רעים, אני שואל. אז אני אומר לא, אז... אני אסתכל על מערכת החיצונית ושם הרע, אתה הורג את הרע בעזרת רוע, על ידי שאתה טורף אותו, בסדר? אז אני רוצה לשאול, האם גם פה, כי פה אתה אומר, אתה מסתכל על הרע, אתה נמצא איתו, ואז הוא... אם אתה משקיע בלזהות את המיותר ולהימנע ממנו, כל היתר כבר פועל. אני לא מתיימר להגיד לך איזה סוג של קריודות לבנות נפשיות ואיזה סוג של אנטיביוטיקה נפשית, אבל זה ללימוד, הוא אנטיביוטיקה נפשית. הוא נותן כוח לכל הצד הזה, כן? לטפל בדרכים אלומות, אני יודע מה קורה לי בחלומות, אני יודע באיזה אופן. זה כמו ריסט כזה חלום, זה כמו, אתה יודע, ניקוי כזה של דיסק, אתה מרניס, אתה עובר איזה... באיזשהו מקום של תיקון, של ריפוי. ידוע שהם מונעים מאדם לחלום כמה ימים, הוא פשוט, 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 פשוט מתמוטט, משתגע. כן? יש כל הזמן מערכת של איזונים עדינים. אני לא... יש כאלה שעובדים עם דמיון מודרך וזה, זה החומר הזה לא מתעסק בדברים כאלה. מכניס לך עוד יותר לתוך התת מודע שלך וכו'. אנחנו סומכים על המערכת האלוקית, כן? ועוסקים בלתת לה תנאים טובים לעבודה. ולימוד קבוע, טפטוף קבוע של רעיונות והשפעה ש... כן, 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 אבל בגלל... דובר בקין והבל, הם רצחו אחד את השני. פה אתה בינם יכול ממש לרצוח את עצמו, אתה מבין? והוא בעודו חי. זה שיפוט עצמי נוראי על ידי... רדיפה עצמית היא קבלה עצמית. על ידי החלקים הדחוקים החיוניים לקיום, החוזרים למקומם הטבעי. ישנם חלקים שאינם מוכרים מיידית. המורכבות לא תמיד מאפשרת קליטה מהירה של הנמצא. יש חלקים בחומר שהנלמד, שהם לא, כמו שדני אמר, הוא לא מבין את זה בשפה הזאת, והם לא מוכרים מיידית, הם לא, אתה יודע, הם לא מאפשרים קליטה מהירה של הנמצא. יש לעומת זאת אנשים שמיד הלב שלהם מרגיש שפה מדברים על משהו שמאוד עושה להם טוב שמדברים על זה, כאילו שזה דברים שהוא לא מעיז לדבר והוא לא... סוף סוף אפשר לדבר בצורה לא מכאיבה, לא כואבת, על נקודות, על דברים שאנשים מוכנים לפעמים, אתה יודע, לרוץ רחוק בשביל שיהיה להם עם מי לדבר על הנקודות האלה. כן? וזה באופן גם לא אישי. לא מדבר פה על אנשים, על מקרים אישיים, אלא אנחנו מתאגדים פה סביב נקודות מהות שהן שייכות לרוב האנשים שאני פגשתי, מצאו לינק לזה. מצאו את עצמם שזה מנקה להם משהו, שזה מחבר אותם למשהו, אמיתי בתוכם. אוקיי? כשלומד ממהר להבין, אינו לומד. כשממתין, הוא נוכח בפני החלקים וקולט את הנמצא. ולא רק בגלל שראשית הלימוד אינו משקף כלל את כל היש הניתן בהמשך הלימוד. זאת אומרת, הסיבה, כן? כשממתין, הוא נוכח בפני החלקים וקולט את הנמצא. הוא נוכח בפני החלקים הנלמדים. זה מה שלמדנו עכשיו, זה חלק, אוקיי? אז הוא נמצא לפני החלקים וקולט את הנמצא, ולא רק בגלל שראשית הלימוד אינו משקף כלל את כל היש הניתן בהמשך הלימוד.
בעצם אני רוצה להגיד ש... שהסיבה היא לאי ההבנה, זה לא רק בגלל שהחלק הניתן משקף את, את כל הלימוד. ממה שעכשיו למדנו, זה לא אומר שכל הלימוד פרוס לפניך. אוקיי? אז בגלל היחסיות הזאת והחלקיות הזאת, זה עוד לא זמן להמתין, להמתין להבנה. אין? למי שעוד לא יצר שום התחלה של הבנה. ונאמר שהחלקים הם רבים, לא רק לנקות, אלא לבנות מבנה ולהחזיר לאיזונה, ולהחזירה, להחזיר את הנפש לאיזונה, עוד נלמד, והתנתנו החלקים שאנו אמורים לקבל. הכלים וההכנות הרבות שניתנות מאפשרות את המבנה באיזון. כל חלק שנבנה מאפשר שחרור של חלק הפוך לו. מאפשר פירוק הסתירות, לדוגמה, דחייה, כעס, כעס בשגיאה, בשגיאה, אכזבה. דרך הלימוד אנו מקבלים חלק שונה והפוך לה, כשמסלקים אותה. למצוא איזון חוזר מדויק, אשר בא לתת תוצאה שאינה מחסירה, שאינה מפרה ומחלישה את המערכת. חלקי העומס מחלישים ויוצרים תנודות של עליות וירידות במצבי הרוח והתגובות. כל חלק שבונה משתתף בחוסן כמחזק. עד כאן. אהוב. יש לך מסכית שם עמדות.